דמיינו סצנה בסרט מתח. הגיבור מנסה לפרק פצצת זמן שעומדת להתפוצץ. הוא שולף עולה ומתחיל לחתוך את החוטים. מה לחתוך? את החוט האדום או את החוט הכחול? מה יפוצץ את הפצצה? מה יפרק אותה? אז זהו, שסרט המתח הזה הוא קצת החיים שלנו, והפצצה היא פצצת הזמן של החובות של משקי הבית שנקלעו למשבר כלכלי קשה בגלל הקורונה. והגיבור בסרט הזה הוא בנק ישראל שמנסה לפרק את הפצצה הזאת. בוא נגיד ערב טוב לכתבתנו הכלכלית, ליאל קייזר. ערב טוב, שאול. בוא נעזור קצת לבנק ישראל לפרק את הפצצה האמת ש... הזאת. האמת שאני חושב שזה סיפור חיינו בחודשים האחרונים, זה פשוט ריצה בשדה מוקשים. כן. ואתה מדבר הפעם על המוקש העצום הזה שהמתין לבנק ישראל. Mm-hmm. כל הסיפור של המשכנתאות וההלוואות של משקי הבית, צריך להגיד, הוא מהר מאוד לטפל במוקש הזה ממש בתחילת המשבר. הבינו שם שעלולות להיות צרות גדולות אם לא תעשה איזושהי התאמה של התשלומים. מהר מאוד הגיעו עם הבנקים עם מיליון מובטלים, איפה זה? של דחיית תשלומי הלוואות ומשכנתאות וכן הלאה. אבל מה לעשות, אני חושבת שכולנו לא יכולנו לשער או לדמיין עד מתי המשבר הזה יימשך. כל פעם היו פתרונות זמניים, והפתרון האחרון עומד לפוג תוקף. היום בנק ישראל מפרסם את המתווה ארוך הטווח שלו לכל היותר לעוד שנתיים. בוא נקווה שב-2023 העניינים האלה כבר יהיו מאחורינו. נדבר על התכלס? כן, בוא נדבר על התכלס. מצוין. אז לפי המתווה שבנק ישראל מפרסם היום, זהו... ומי הוא מטפל? באיזה אנשים? אז הוא מטפל קודם כל לשם שינוי באנשים מאוד ספציפיים. זו כבר לא אפשרות לדחות הלוואות לכל ישראלי וישראלית שיכלו עד עכשיו להפסיק לשלם, אלא במי שלשיטת בנק ישראל באמת נפגעו מהמשבר, בשלושת הקריטריונים שאנחנו רואים כאן. מצד אחד, משקי בית שלפני משבר הקורונה הרוויחו עד 20,000 שקל נטו בחודש, קצת יותר מהשכר הממוצע. מעבר לזה, משק בית שההכנסה שלו נפגעה ב-40% ויותר מתחילת משבר הקורונה, לא אנשים ששמרו על סטטוס שלהם ומשום מה רוצים להמשיך לדחות את ההלוואה שלהם. ומעבר לזה, אנשים שהמשכנתא שלהם כבר נמצאת בדחייה, שניצלו את האפשרויות הקודמות, לא אנשים שעכשיו פתאום רוצים להיכנס לעניין. וכל התנאים האלה מצטברים, נכון? זה לא או-או-או? זה לא או-או-או, צריך להיות ממש עם שלושת התנאים עמוק בתוך ה... יפה. עכשיו, מאחר שזה קצת בני גורן למתקדמים, בואי ניקח דוגמה, סימולציה של משפחה אחת, האמא מנהלת, האב בענף התיירות, שניהם יצאו לחל"ת, שוד ושבר, ועכשיו הם עם דילמה, כי יש להם משכנתה ויש להם גם הלוואה שהם לקחו לקנות מכוניות. ממש ככה, רק שאול, אני רוצה שנייה להפריע לך ולהגיד שבניגוד למתווה דחייה הקודם שראינו עד עכשיו, שבו אנשים פשוט דחו את התשלומים, לא שילמו ולו שקל אחד למשכנתאות, המתווה החדש וגם להלוואות, המתווה החדש של בנק ישראל אומר, תשלמו, אבל הרבה פחות. בין 25% מגובה ההחזר החודשי שלכם לבין 75%. חייבים כן לחזור ולשלם משהו. לחזור לאותו משק בית. לפני הקורונה הם הרוויחו 20,000 שקל נטו. אחרי הקורונה הם חיים מדמי אבטלה של 12,000 שקלים. הרבה יותר קשה להתמודד עם התשלומים החודשיים. אם לפני הקורונה הם היו משלמים החזר חודשי על המשכנתא שלהם של 4,100 שקלים, ברגע שהמשבר פרץ, אחד מהם כבר יצא לחל"ת, בהמשך גם השני פותר, והם הקפיאו את המשכנתא. החל, לפי המתווה הנוכחי, הם יוכלו ליצור קשר עם הבנק שלהם ולבקש לשלם בין רבע לשלושת רבעי מההחזר החודשי. כלומר, בין 1,000 שקלים ל-3,000 שקלים. זאת אומרת, הם חייבים להתחיל להחזיר משהו, ועכשיו זה עניין שלהם מול הבנק, האם הם רוצים להתחיל להחזיר קצת או קצת יותר, והם יכולים לפרוס את זה לשנתיים, נכון? ממש ככה. מה לגבי הלוואה הנוספת למכוניות, נגיד? ההלוואה הנוספת שלהם הולכת ככה. המתווה החדש קובע שמצד אחד הם יוכלו לשלם 50% פחות לכל היותר. זאת אומרת, אם ההחזר החודשי היה 900 שקל, הם יוכלו לשלם 450 שקלים, ותקופת ההלוואה תוארך ב-50%, היא תוארך פי שניים, אבל לכל היותר בשלוש שנים. Okay. כלומר, אם הייתה להם הלוואה לארבע שנים, התקופת החזר תוארך בשלוש שנים, לא בארבע נוספות. יפה, אוקיי. בואי נצרף לשיחה הזאת, כי זה לגמרי מסובך. ורק נגיד אולי כל הדחייה הזאת לשנתיים, בכל מה שנוגע למשכנתאות. בואי נצרף לשיחה הזאת, את טל הראל מהפיקוח על הבנקים בבנק ישראל, המוח מאחורי המתווה החדש. ערב טוב, טל, תודה רבה שאת מצטרפת אלינו. למה בעצם הלכתם למתווה הזה? למה לא באתם ואמרתם, תראו חבר'ה, זה היה הרבה זמן, 9 חודשים, אין מה לעשות, לקחתם הלוואות, לקחתם משכנתאות, המצב קשה, תתחילו להחזיר. המתווה הזה בעצם הוא מענה לקבוצה
אוכלוסייה קשה שעדיין אנחנו יודעים שהיא נפגעה במשבר וממשיכה להיות במצב של פגיעה. נכון, אנחנו רוצים שלקוחות יחזרו לשלם, ואכן אנחנו רואים שמעל 50% מהלקוחות שהיו בדחייה חזרו לשלם. אבל עדיין אין מה לעשות, אנחנו חיים במציאות שלא כולם יכולים להחזיר ולשלם את 100% שהם מחויבים. והמטרה שלנו במתווה הזה, לקחת את אוכלוסיית הקצה, אוכלוסייה שאנחנו יודעים שהיא נפגעה משמעותית בהכנסה, ולסייע לה. אבל לצורך העניין, זו פעם ראשונה שאתם מכניסים מבחן הכנסה לתוך מתווה הדחייה, כבר לא כל אחד יכול לבקש לדחות. והשאלה שלי, אם אתם בטוחים שמי שהרוויח יותר מהשכר הממוצע לא צריך את הדחייה הזאת, למשל משפחה שהרוויחה 25,000, 30,000 שקלים, וההכנסה שלה נפגעה ב-35%. האנשים האלה, אתם בטוחים שהסתדרו? יכול להיות שגם אנשים שיש להם פגיעה, שיש להם הכנסה שהיא גבוהה מעל 20,000, כמו שאת אמרת, שהם עדיין נפגעו והם עדיין צריכים את הסיוע. זה לא אומר שהם לא יקבלו אותו. הבנקים מחויבים לסייע ללקוחות, לפעול בהגינות וברגישות כלפיהם, והם ימשיכו לסייע ללקוחות ויגיע אתם להסדרים, רק שלכל אחד תהיה חליפה שמותאמת לו. המתווה הזה נועד לגדר ולתחום קבוצה שאנחנו יודעים בוודאות שהיא נפגעה, כי זה תנאים שלושה תנאים מצטברים, שלהם אנחנו אמרנו, בוא נלך עם המתווה רחב ביותר. אפשרות של דחיית התשלומים עד שנתיים. כמובן, לא חייבים לדחות לשנתיים. אם יש לקוחות שיכולים להמשיך לשלם את התשלומים, שידחו בפחות, כי יש עלות לדחייה הזאת. כן. אבל באמת, המטרה הייתה לסייע להם. ומי שלא בקבוצה, זה לא אומר שהוא נשאר ללא כל עזרה. טל, את הזכרת עכשיו את העניין הזה של המחיר של הדחייה הזאת. בוא נפרק את זה שנייה ליתרונות וחסרונות. מה היתרונות של המשך הדחייה והסדר החוב הזה בעצם, ומה החסרונות שלו? היתרון המיידי זה סיוע תזרימי. יש לקוחות שעכשיו אנחנו יודעים שהם בחל"ת, שאין להם הכנסה, והם צריכים כסף לשלם, ואין להם את הכסף הזה לשלם למשכנתא או להלוואה הצרכנית. ולכן היתרון המיידי זה מי שאין לו, קח אוויר לנשימה, אל תשלם את הכל, יש לך סיוע תזרימי כדי לא רק לצלוח את השלושה חודשים או חצי שנה, ועוד פעם להיות בסטרס ובלחץ מה יקרה עוד שלושה חודשים, אלא שנה לראות שאתה חוזר לשגרת עבודה, שאתה חוזר ומרוויח כמו שאתה יכול כדי לחסות את הלוואה, ואחרי זה לשלם. מה, זה לא חסרון אלא השלכות. המחיר, כל אחד שלוקח את ההלוואה הזאת צריך לדעת מה ההשלכה, צריך לברר את העלות. כמו שאמרתי, דחיית הלוואה זה כמו אשראי חדש. וצריך להבין מה זה אומר מבחינת, כשאתה דוחה את הלוואה בעוד שנתיים, זה אומר עוד ריבית, זה אומר שבעלות הכוללת הלוואה יוצאת, הלוואה יותר יקרה. אם באמת אתה יכול לשלם, אל תדחה את המשכנתא שלך, אם אתה לא יכול, אז תדחה ותחזור למצב של שגרה. טל, אנחנו מדברים על מתווה שהוא מתווה ארוך טווח. השאלה היא, אם לקחתם בחשבון את האפשרות שיהיה כאן גל שלישי, או לא עלינו אפילו גל רביעי, זה אמור לסגור את הסיפור מבחינת דחיית הלוואות ומשכנתאות? לקחנו בחשבון שיכול להיות עוד גל, אבל אף אחד מאיתנו לא באמת יודע מה יהיה המצב התחלואתי פה במדינת ישראל ועד כמה חמור יהיה. לכן, בגלל החוסר ודאות שאנחנו נמצאים בה, כן שקללנו את זה במתווה בעצם, וקבענו שזה יהיה לתקופה מאוד ארוכה. שנתיים זה תקופה ארוכה כדי, אם מדברים על חיסון, ובתקווה שכולנו נתחסן כמה שיותר מהר ולא נצטרך לזה. אבל כן שקללנו את החוסר ודאות. מצד שני, יכול להיות שאם יהיה עוד גל ועוד גל ועוד גל, אנחנו נעשה שוב הערכת מצב בחלוף שנה, ונראה מה נכון לעשות. כרגע אנחנו חושבים עם אופטימיות זהירה שהמתווה הזה כן נותן מענה לאוכלוסייה הרלוונטית. טל הראל מתתיהו מהפיקוח על הבנקים, תודה רבה שהיית איתנו הערב, שמחנו לארח אותך. תודה רבה. ליאל, דבר אחד שהמתווה הזה לא מטפל בו, זה בעצם ההלוואות שעסקים קטנים לקחו. לא הלוואות צרכניות, לא משכנתאות, הלוואות כאלה. מה קורה עם זה? נכון, זה כאב ראש הרבה יותר גדול, הסכומים גדולים יותר, וגם המצב של העסקים נראה פחות מוצלח. לא סתם לא שמענו על זה היום, בגלל שהעניין הזה עדיין שנוי במחלוקת בין בנק ישראל לבין משרד האוצר, לבין הבנקים שעומדים בין שני הצדדים האלה ומחכים לראות מה יכריעו. בבנק ישראל מציעים איזשהו מתווה שבו המדינה תיתן ערבות. ערבות להלוואות קיימות, כלומר תיקח עליה את הסיכון שבעלי העסקים החלשים ביותר לא יחזירו את ההלוואות שלהם. המשמעות של הדבר הזה היא כספי מדינה, לכן תתפלל לשמוע במשרד האוצר. לא סתם, כספי מדינה שהולכים לבנק. ממש ככה, אפילו לא לבעלי העסקים החלשים, לכן במשרד האוצר כמובן לא מתלהבים מהמתווה הזה שגובש בבנק ישראל וחושבים על חלופות. בינתיים העניין הזה עוד מחכה, אמרנו כבר בהתחלה שאנחנו בסוג של ריצה בשדה המוקשים. ליאל קייזר, כתבתנו הכלכלית, תודה רבה שרצתי בשדה המוקשים הזה. תודה שאול.